אבל אני אומר לך שאם אתה תעמיק פנימה, בסוף אתה תראה שאין משהו יותר טוב משהו אחר. בסוף זה מתכזז. זה כמו לשבת פה, לשבת פה. זאת אומרת, בסוף יש יתרונות וחסרונות. ולכן כפועל יוצא, אתה כבר בלי ילדים, נכון? תשאר, בלי ילדים. ואם יבוא לך מאוד להביא ילדים, אז לך תביא ילדים. אני חושב שעוד כמה שנים זה קצת יותר קשה. לא משנה. קודם כל לא יודע מה עוד כמה שנים, עוד כמה שנים נדבר עוד פעם. אני אומר, קודם כל בעיקרון, זה לא משנה, אני רוצה בראש לשנות לך. יש לך, כאילו אתה עכשיו יושב פה, בראש יש לך שני אנשים. את עצמך שם עם ילדים, את עצמך שם בלי ילדים. פה אתה רואה מסלול חיים אחד, פה מסלול חיים אחר. אתה אומר, איזה דרך לבחור? אני אומר לך, אני אגיד לך בסוד, זה כמו נגיד שאתה בחנות בגדים, יש לך שתי זקיות. אחד, נגיד מה אתה קונה בחנות? חולצות, בסדר? ויש לך שתי חולצות שאובות. אתה מתלבט, איזה חולצה אני... ואותו דבר. לא, אני תכף אתן דוגמה אחרת. כן, אני אעשה את הסיטי, אני ארכיב אותה אחרת. יש לך שתי חולצות, צהובה וצהובה. אז אתה אומר, איזה חולצה אני אבחר? אני לא יודע מה לבחור, את הצהובה הזאת, את הצהובה הזאת. ובמקרה אתה כבר לבוש עם חולצה צהובה אחת. אתה מתלבט אותי, כבר מדד את האחת, ואתה אומר, אני רוצה את זאתי או את זאתי שעל המדף? את זאתי או את זאתי שעל המדף? ואז המוכר אומר לך, נו, תחליט, אנחנו צריכים לסגור את החנות. אומר, לא, אבל לא תחלטתי איזה חולצה אני רוצה, תקציב שלי מוגבל. למה תקציב מוגבל? כי אתה לא יכול גם לקנות גם את זה וזה גם את זה. אתה אומר, לא יכול גם להיות עם ילדים וגם בלי ילדים, התקציב מוגבל. אני אומר לך, אבל זה אותו חולצה. עכשיו, למה לך בראש אתה לא קולט שזה אותו חולצה? כי את שתי החולצות עטפו בעטיפה אחרת. חולצה צהובה אחת עטפו אותו בצלופן ירוק, ואחד עטפו אותו בצלופן אדום. אתה אומר, לא, אני רוצה לדעת את האדום או את הירוק. אני אומר, תקשיב, זה לא משנה, אני אספר לך בסוד, שניהם זה אותו דבר. אז אתה אומר, זה אותו דבר, אבל זה ירוק, כתוב משהו, וזה כתוב משהו אחר, וזה נמצא פה, וזה... אומר לך, אבל זה לא משנה, אני אומר לך כבר מניסיון, שבסוף זה לא משנה איזה חולצה תלבש. זה אותו חולצה צהובה, השאלה אם תאהב אותה או לא. כאילו, הפוקוס שלך בחיים, הוא נמצא על המקום הלא נכון, הוא נמצא להביא ילדים או לא להביא ילדים. תעביר את הפוקוס למקום אחר, למקום של איך אני מתפתח במובן של שאני מבין את עצמי יותר, שאני נהנה יותר מהחיים שלי. שמה את האנרגיה שלך תשקיע, לא בילדים או לא ילדים, מה זה מעניין בכלל? אתה בכל מקרה הולך למות, זה משנה מי יהיה מעל המצבה, כאילו אם יבואו לשים אבנים או לא, מה אכפת לך? אתה איתי? אני איתך, אני מנסה להבין... אני רוצה לשנות לך את הגישה, אתה כאילו, אני מסביר לך, אתה יושב על הספה, בבית, ויש לך בראש שתי תמונות, הנה המסלול שמוביל לשם, הנה המסלול שמוביל לשם, ולך תדע איך תגיע לשם, ולך תדע איך תגיע לשם. אני אומר, לא יודע ללכת לפה, לפה. אני מרגיש שאני צריך לבחור אוטובוס. מרגיש שאני חייב להחליט, לנסוע מפה, לנסוע מפה. וכאילו כולם מצפצפים, אתה אומר, רגע, אבל ימינה או שמאלה, ואתה באי תנועה, ואתה לא יודע ימינה או שמאלה. אני אומר, תקשיב, זה לא משנה. בכל מקרה, בסוף אתה מגיע לאותו נקודה. מה אתה לחוץ? קח ימינה, יאללה, סע ימינה, שכח. עכשיו, אצלך זה סיפור יותר גרוע, כי אתה כבר נמצא במסלול אחד. אתה אומר, רגע, אולי צריך את המסלול השני, אולי צריך את המסלול השני, אולי את המסלול השני, מה אתה לחוץ? זה בכל מקרה אתה מגיע בסוף אותו נקודה. באותו מהירות אפילו. אני מבין את מה שאתה אומר, אבל זה מיוחד. יפה, אז בוא נבדוק אם זה נכון או לא נכון. אז בוא נדבר. לא משנה מה זה אדם עושה בחיים שלו, בסוף כולנו מתים. לא, אמרתי את זה, לא, לא. אתה בסוף גם חי אותו דבר. או חי אותו דבר. זאת אומרת, לא משנה אם יהיו לי ילדים או לא יהיו ילדים, אז זה אותו דבר. לא יודע, בוא נגיד לך, למה זה אותו דבר? משמעותי שמשנה את החיים בצורה משמעותית. עכשיו יש רק שאלה אחת. אפשר להגיד שזה אותו דבר? עכשיו, קודם כל אפשר, הנה, זה אותו דבר. הנה, תורה, אומר לך, זה אותו דבר. אפילו שלוש פעמים, תגיד, זה אותו דבר? טוב, מילולית אפשר, בסדר. לא, זה לא, תקשיב, השאלה היא, מה האמת? האם באמת זה אותו דבר או לא? אז בוא נבדוק, עכשיו נבדוק. אוקיי. האם באמת להביא ילדים ולא להביא ילדים, האם באמת זה אותו דבר? אבל אני טוען שכן. למה אני טוען שכן? לפי מה מחליטים אם זה אותו דבר או לא דבר? איך נחליט? אז זאת אומרת, זה צורת חיים אחת, זה צורת חיים אחרת, למה אתה רוצה אותו דבר? כחוויה. כמו אני אשאל אותך, לשבת פה ולשבת פה זה אותו דבר? אותו דבר. ולמה זה אותו דבר? נגיד אם הכוס פה או פה, זה אותו דבר. ולמה אתה רוצה אותו דבר? זה לא אותו דבר. איך אתה יכול להגיד? הדבר כל כך משמעותי, אם הכוס פה או פה, אתה אומר, מה זאת אומרת? מה הוא רוצה? אבל זה אותו דבר. מה הסיבה שאתה חושב אולי להביא ילדים? כי אתה חושב שזה יעשה לך יותר טוב. נכון. ולמה אתה חושב לא להביא ילדים? כי אתה גם חושב שזה יעשה לך יותר טוב. זאת אומרת שהנקודת ייחוס שלך זה מה יעשה לי יותר טוב. זאת אומרת שכשאנחנו בודקים האם משהו ומשהו אחר זה אותו דבר או לא אותו דבר, אנחנו צריכים לבדוק ביחס לנקודת ייחוס. נקודת הייחוס היא אני רוצה להרגיש כמה שיותר טוב. עכשיו, מה יעשה לי יותר טוב? זה או זה? עכשיו בוא נבדוק.
מה ההבדל בין להביא ילדים ולא להביא ילדים? רק סוג החוויות שאתה תחווה. כאילו, אתה נגיד היום בן 42, נגיד אתה חי עד 120. יש לך עוד 80 שנה לתת לי את הנרוב הכדור, אוקיי? עכשיו, 80 שנה זה המון. אתה לעצמך, אתה תגיע לגיל 120 עם ילדים, יהיה לך ילדים בגיל... יהיה לך כבר נכדים אפילו בגיל 40, אתה תחיה עד 120. נכון? ואתה לעצמך אם ירצו להתחתן, אם הילדים שלך לא התחתנו, לא, אתה אף פעם לא יהיה לך נכדים דרך אדם. תחשוב על זה. אתה יכול להישאר בודד. תקשיב, מה שאני אומר זה כזה דבר, ילדים או לא ילדים זה שינוי לא פנימי, זה שינוי חיצוני. האושר שלך הוא לא תלוי במה יש לך או מה אין לך. הוא תלוי באם אתה רוצה את מה שיש לך או לא רוצה את מה שיש לך. זה הסיפור. זאת אומרת, בכל מצב נתון בתסריט, תמיד יהיו דברים שיהיו לך ויהיו דברים שלא יהיו לך. אם יהיה לך ילדים, אז יהיה לדברים מסוימים, אבל יש דברים אחרים שלא יהיו לך, לא יהיה לך זמן פנוי לזה, לא לך זה, לא לך זה. אוקיי. אוקיי? ואם לא יהיה לך ילדים, אז יהיה לך דברים מסוימים, ולא לך דברים אחרים. עכשיו, האושר שלך הוא לא תלוי באם יש לי או אין לי. הוא תלוי בעד כמה אני מרוצה ממה שיש לי או אין לי. האם יש התאמה בין מה שיש לי למה שאני רוצה, או אין התאמה בין מה שיש לי למה שאני רוצה. האם אנחנו מסכימים על זה? כן. יפה, זאת אומרת שאם בסופו של דבר מה שמשנה זה עד כמה יש או אין התאמה בין מה שיש לי למה שאני רוצה, אז זה לא משנה אם יש לי או אין לי ילדים. עכשיו, אם אתה בן אדם שלא מבין את מה שאמרנו עכשיו, מה זאת אומרת? אבל פה יש לי ופה אין לי. אבל אם אתה אומר, לא, אבל זה לא משנה אם יש לי או אין לי, זה משנה אם אני רוצה או לא רוצה. אז מה אתה אומר? אתה אומר, לא, אבל אולי אם יהיה לי ילדים אז אני ארצה את זה יותר. ואם לא יהיה לי ילדים אני ארצה את זה פחות, נגיד. אבל בסופו של דבר, אם אתה תחשוב על זה בצורה אובייקטיבית, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. יכול להיות בן אדם רווק, שיחיה כרווק ולא יאהב את זה, ויגיד אני בודד בלי ילדים. יכול להיות מישהו שיגיד, לא, איזה כיף לי שאין לי ילדים. יכול להיות מישהו עם ילדים, שיגיד איזה רע לי שיש לי ילדים, ולמה אני לא לבד, למה אני אין לי את השקט שלי, ומישהו יגיד, לא, איזה טוב לי שיש לי ילדים. ולכן מסקנה אופרטיבית, שברמת האופציה, כל האופציות לפניך. זאת אומרת, אתה יכול לסבול או ליהנות עם ילדים או בלי ילדים. ולכן הפוקוס שלך צריך להתאמץ, לא האם אני מביא ילדים או לא, אלא איך אני גורם לעצמי להגדיל את הסיכוי לכך שאני אהיה מרוצה ממה שיקרה לי באשר הוא. זאת אומרת, אתה שואל את עצמך, מה אני צריך לעשות כדי שיהיה לי יותר טוב בשנים הבאות? אבל במקום לשאול את עצמך, מה אני צריך לעשות ברמה החיצונית, כאילו מה אני צריך להוזיז, מה אני צריך לשנות בכדור הארץ שיהיה יותר טוב, תשאל את עצמך מה אני צריך לשנות בתוכי כדי להגדיל את הסיכוי לכך שאני אהיה יותר שבע רצון מהחיים עד המוות שלי. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. מה אתה מבין אותי? שזה לא משנה מה יש לי, אלא מה אני מרגיש בתוכי. ההתאמה. לא, מה אתה מרגיש בתוכך? ברור שזה משנה, אבל אני אומר, במה זה תלוי אבל? ברצונות שלי. בהתאמה שבין הרצון לבין המציאות. יש סרט, זה הסרט. עכשיו יש לך שני סרטים, סרט זה, סרט זה. איזה סרט אתה מעדיף לראות? זה לא משנה, שאלה אם אתה תאהב אותו. אם כשאתה רואה את הסרט, החיים שלך זה כמו פריימים, יש אותך? כן, אבל כמו שאתה אומר לו, כמו שאתה אומר לו, וגם מה שאני נראה, איך שלא תסתכל על זה, זה אותו דבר. זה מה שאמרתי לו. נו, אז למה שיבחר את זה או למה שיבחר את זה? אבל זה בדיוק מה שאני אומר לו. אז מה אתה רוצה להגיד לו? שיבין את מה שאתה אמרת עכשיו. אוקיי. אני מסביר לך עוד פעם. אי אפשר, אני אומר לך את הדברים, אני לא יודע אם אי פעם שמעת את זה, אני אומר לך את זה בצורה מפורשת. אי אפשר להגיע, תחלת להביא את הדברים, אם אתה לא יודעת מה רצית לשאול. לא, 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 כשאמרת לו, כאילו, תבחר למה שיש יותר סיכוי. מה? משהו כזה. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה? אולי לא דמיינת. אולי. אוקיי, אולי אני מדמיין שלא אמרתי. יכול להיות, טוב, בוא נתקדם, תקשיב. אני אומר כזה דבר. אני אומר כזה דבר, אתה רוצה שני דברים. אחד, אתה אומר שאתה רוצה לדעת אם להביא ילדים או לא להביא ילדים. אתה רוצה לדעת, אוקיי. אתה דיברתי על זוגיות, אתה רוצה... זה אותו דבר, כי לדעת מה אני רוצה לעצמי במובן הזוגי. בסוף זה מתנקז לזה. עכשיו, אני אומר שיש עוד משהו שאמרת לי אותו בלי להגיד לי אותו. אתה בעצם אמרת לי, תקשיב, רע לי מזה שאני לא יודע מה אני רוצה, ואני רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת שמה שאתה יותר רוצה זה את הטוב, כאילו אתה, לא, אתה יותר רוצה להרגיש טוב יותר מאשר שאתה רוצה להגיע להכרעה אם אתה רוצה את זה או רוצה את זה. זאת
זאת אומרת, זה שאתה שאלת אותי, תקשיב, אני רוצה שתעזור לי לדעת אם אני רוצה ילדים או לא רוצה ילדים, או לדעת לאיזה זוגיות ללכת, זה לא בגלל שבאמת אכפת לך מאיזה ילדים. זאת אומרת, אני פשוט, תקשיב, אני מאוד רוצה להרגיש טוב, ואני רוצה לדעת מה יעשה לי יותר טוב. זאת אומרת, שמה שאתה יותר רוצה מהילדים או לא הילדים, זה להרגיש טוב. אנחנו מסכימים על זה? אם לא היית רוצה להרגיש טוב, היית שואל אותי... כולנו רוצים להרגיש טוב. יפה, אז אני אומר, זה לא דבר. לא, לא בסופו של דבר, בתחילתו של דבר. לא בסופו, גם בהתחלה. אני קודם כל רוצה להרגיש טוב, ועכשיו יש לי בראש מחשבה שאומרת לי, רגע, מה עשה לי יותר טוב, זה או זה? אז אני מחזיר אותך לפוקוס, שאני אומר, תקשיב, זה לא משנה זה או זה. עכשיו תראה, יכול להיות שיש מישהו אחר בעולם, שגיד לך, מה פתאום, אליה בלבל לך את המוח, מה הוא עבד עליך, מה, אתה לא יודע, אם אתה תביא ילדים, זה עשה אותך מאושר. אוקיי, אבל מה הבעיה? למה הוא לא הצליח לשכנע אותך? כי השכן שלו אמר הפוך, אמר, מה עובד עליך בכלל? מה אתה לא יודע, הכי טוב זה בלי ילדים, תאמין לי, הבאתי 10 ילדים, אל תביא ילדים, נכון שזה פחות טוב, אבל בסוף זה ישתלם לך. זאת אומרת, איך אני אחליט? אז אני מספר לך סיפור חדש. לא מעניין אותי מה אחרים אומרים. אבל, אבל, לא, אבל הדעה שלהם, לא הם. לא, גם הדעה שלהם לא מעניין אותי. אני רוצה לדעת מה שטוב. יש בתוכך שני אנשים, אבל בתוכך יש שתי דעות. השכן שלך זה, בתוכך יש שני אנשים. אחד אומר לך, זה יותר טוב, אחד אומר לך, זה יותר טוב, אחד אומר לך, לא, זה יותר טוב, זה יותר טוב. אתה תבוא להתחתן, ומתחת לחופה, אתה תגיד, יהיה מישהו שאומר לך, רגע, אבל אתה לא רוצה להיות רווק שם, מה אתה מבטר? עכשיו, אתה תהיה רווק, ואתה אומר, טוב, איזה כיף אני אהיה רווק. רגע, מה, מה אתה מדמיין כאלה חיים של בדידות? אתה לא רוצה להתחתן? אני מכיר מישהו שעכשיו התחתן, והוא היה ממש, הוא לא ידע מה לעשות, פשוט לחצו עליו, כל מיני אנשים לחצו עליו להתחתן. אז הוא התחתן כי לא היה לו כוח לריב איתם, עם ההורים של מישהו, בסדר? אני אומר כזה דבר. אבל הוועידה, הרבה שאומר בעצם, הוועידה הזאת, הקולות, זה בראש עצמו, זה לא חלק. כן, זה בראש שלך, זה לא השכן, אתה גם יכול להיות במדבר, ואתה לא יודע ללכת לשם או ללכת לשם, וזה בכלל דומר לך בראש, מישהו אומר לך ללכת ימינה, מישהו אומר לך שמאלה, והם משגעים אותך, והם רבים כל היום, אומר להם, יאללה, אז מה אני אומר לך? אני אומר לך, תקשיב, תגיד, כשהם מתחילים לשגע אותך, תגיד להם, חברים, הבנתי, שניכם צודקים, עזבו אותי בשקט. כאילו, הפוקוס הוא לא צריך להיות שם. הפוקוס שלך במקום לשים אותו על אם אני רוצה להביא ילדים או לא רוצה להביא ילדים, צריך להיות על משהו אחר. איך אני גורם לעצמי להיות יותר מאושר באופן כללי מהחיים, בלי להיות תלוי באם יש ילדים או אין ילדים. אבל אני חושב שזה תלוי. מה? מה אתה אומר? אני חושב שעצם העובדה אם יהיו לי ילדים או לא יהיו לי ילדים, זה דבר שיכול להשפיע על רמת האושר שלי בחיים, הבחירה הזאת. תראה, אני מבין שאתה אומר את זה, כי אחרת לא היית שואל. אם לא היית חושב שהאושר שלך תלוי, אם יהיה לך ילדים או לא יהיה לך ילדים, לא היית שואל מלכתחילה. אם להביא ילדי, זה אנחנו מבינים. אני אבל מנסה לשנות לך את המחשבה הזאת, זה בדיוק מה שאני טוען. אני אומר, תנסה להתבונן. עכשיו, אתה, תבין עוד פעם, אתה חושב שאתה לא שומע על השכן של הרב. אמרת, אני לא אכפת לי מה השכן שלי אומר, נכון? אבל אם כל השכנים שלך אומרים אותו דבר, אז אתה מקשיב להם. מה זאת אומרת, בעולם שלנו, רוב האנשים חושבים שזה מאוד משנה אם יהיה לך ילדים או לא. יש כאלה שחושבים שזה ממש טוב, ויש כאלה שחושבים שזה ממש רע. ועכשיו אתה לא החלטת אם זה טוב או רע, כי חצי אומרים ככה, חצי אומרים ככה, אבל אתה כן החלטת שזה מאוד משנה. אז אני אומר, תפסיק להקשיב לשכנים. זה שכל השכנים שלך אומרים לך שזה מאוד משנה, זה לזמן אומרים. שכח, תבדוק בתוכך, אם עכשיו היית במדבר, נולד ילד חדש במדבר, בלי שטיפת מוח סביבתית, בלי שום דבר. סתם אני עכשיו לוקח ילד במדבר שנולד, אני אומר, תגיד לי, מה אתה חושב? לא טוב שלך ילדים או לא שלך ילדים? מה אתה רוצה? מה אתה מדבר בכלל? מה, איך הגעת לפה? אלא מה שבחברה פמפמו לך בראש. כן להתחתן? לא להתחתן. לא להתחתן. וכאילו עשו מזה דרמה. כאילו, לך תדע, כל גורלך תלוי אם תתחתן או לא תתחתן. אם תביא ילדים או לא תביא ילדים. עבדו עליך, זה מה שאני מסביר לך. אני זוכר דוד שלי אמר, אני לפחות יש מישהו שיגיד קדיש שאני אמור. שישים את הילדים. כן, אבל לפחות יש מישהו שיגיד קדיש. עכשיו הוא בגן עדן, הרי מה זה קדיש? קדיש זה המקפצה, שכל פעם שאומרים לך קדיש, אתה קופץ דרגה יותר גבוהה. אז אם, איך תתקדם? אתה מבין, אז אתה אומר, צריך שמישהו פה יגיד קדיש. אבל יש גם קיזוז, כי אם הילד שלך עושה עבירות, אז גם מורידים אותך בדרגה, אז לך תדע, אני אסתייך לך ומסתבכת. כן, אני אומר עוד פעם, אני טוען ששתפו לך את המוח. שתפו לך את המוח, שזה מאוד משנה אם תביא ילדים או לא תביא ילדים. מי שתף לך את המוח? כולם. כל מי שחושב שזה משנה,
גם מי שחושב שזה משנה לטוב וגם מי שחושב משנה לרע, הם מסכימים שזה משנה. אז אם פגשת מישהו שאומר, זה לא משנה. עכשיו, אני חושב שיש גם משהו טוב במה שהם אומרים. כי אם, אני אתן לך דוגמה, אני עכשיו מדבר איתך, נכון? עכשיו, האם זה יותר טוב שאני אדבר איתך? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. גם. עכשיו, מה האמת? מבחינה אובייקטיבית, מוחלטת, זה לא משנה אם אני אדבר איתך או לא. אז למה אני מדבר איתך אם זה לא משנה אם אני אדבר איתך או לא? כי אני מאמין, בא לי מחשבה, אומר, אני אדבר איתו. אני אומר, בוא נזרום איתך. מדבר איתו, מדבר איתך. זאת אומרת, זה שיש אנשים שחושבים שזה יותר טוב להתחתן או פחות טוב להתחתן, זה טוב, כי בזכות זה אנשים עושים פעולות. אבל אם אתה מאמין לזה שזה כאילו באמת נכון, אז אתה בבעל מאוד חמורה, כי אתה לא יודע מה לעשות. עכשיו, מה אני מרמד? קח צעד אחד אחורה, תחזור לשכל שהיה לך בגיל אפס. תחזור לשכל שהיה לך בגיל שנה, ואל תחשוב שם אתה יותר חכם מפעם. כי היום אתה לא רק יותר חכם מפעם, אתה גם הרבה יותר טיפש מפעם. זאת אומרת, אל תחשוב שבן אדם שהוא הגיע לגיל 40 וזה הוא נהיה יותר חכם. לפעמים הילד הקטן, התשובה שהוא נותן לך אותנטית, זה כאילו האותנטי שלו בגיל שנה, אתה שואל אותו, זה הכי אותנטי. בדיוק. לא, רגע, קודם כל, אז אני אתן לך, לא, יפה, הנה כבר הגענו, זה התקדמות, אז אני אסביר לך. קודם כל, תכיר בלגיטימציה של הדעה הנגדית. אתה יש לך בתוכך. בגלל זה יש לי את לא, אתה לא הבנת. הדעה הנגדית זאת הדעה שאומרת שזה לא משנה בכלל מה אני אחליט. תראה, אתה, אני אומר לך עוד פעם, יש את הדעה הרווחת של האנשים החכמים, המשכילים, זה שהם אומרים, תקשיב, אם תתחתן או לא תתחתן, זה שאלה רת גורל. לך תדע איפה יקברו אותך, מה תעשה בגלל זה וזה, זה מאוד משנה אם תראה טלוויזיה עם ילדים או בלי ילדים. זה מאוד משמעותי. לך תדע. תראה, אם תרצה ללמוד, אתה יכול תמיד לאמץ מישהו, גם זה אופציה. כאילו, תכלס, מה זה משנה? גם זה משנה כמה תואר אותם. אתה יכול גם למצוא אהבה בחיים בכלל, אתה יכול למצוא אהבה למשהו, זה לא משנה אם זה ילדים, ויכול להיות גם שהילדים שלך גם ינטשו אותך בכלל. יכול להיות שתסנא אותם, יכול להיות שהם בכלל יהרגו אותך, הכל יכול להיות. אז זה לא העיקר. עכשיו, אז אני אומר, דבר ראשון, תיתן לגיטימציה למחשבה שאומרת שזה בכלל לא משנה אם יש ילדים או אין ילדים. קודם כל, אל תגיד שזה לא נכון. כאילו, תנסה לראות את הדברים מחוץ להרגל שלך. את 40, לא 42, בן כמה אתה 42? אני יודע שהוא בן 42. נסביר לך. לא 42 שנה עשו לך שטיפת מוח, פחות. 40 שנה. למה? כי עד גיל שנתיים זה לא עניין אותך אם הלכה ילדים או לא. ובשלב כלשהו התחילו לפמפם לך בראש. אתה רואה איזה מתחתן. ואז הוא מתחתן וכולם מוחאים לו כפיים. ואז מישהו מתגרש וכולם בוכים. או כולם שמחים עבורו. ופתאום ילד נולד וכמה אנשים שמחים. ויש לו, עכשיו, התחילו לחפור לך בראש. אלה אומרים זה טוב, אלה אומרים זה רע. אלה אומרים זה טוב, אלה אומרים זה רע. אבל אם הייתי שואל אותך בגיל שנה, תגיד לי, מה אתה חושב? אתה אומר, מה זה משנה? לא יודע, נכון? זה כמו שהייתי שואל אותך איפה לשים את הכוס הזאת פה או פה. איפה שאתה רוצה. עכשיו, אז אתה שתפו לך את המוח שזה משנה. חלק משוגעים אמרו לך זה טוב, חלק משוגעים אמרו לך זה רע. עכשיו, אני אומר שבזכות המשוגעים האלה העולם קיים. כי ככה יש את כל הדינמיקה. אבל אל תיקח את זה רציני מדי, אתה יותר מדי לוקח את זה ברצינות, כאילו, אוי ואבוי, איפה אני הולך, ימינה או שמאלה? מה אכפת לך ימינה או שמאלה? אתה בסוף מגיע, בסוף זה מתכזז. אבל יש לו איך להגיע ל... הנה, הסברתי לו, דבר ראשון, שיקבל את זה כלגיטימי, תקבל כלגיטימי את התפיסה שאומרת שזה לא משנה. איך הוא יודע?